בתור מנכ"ל סופטל אוסן, אני רוצה להתחיל עם סיפור של חברה אחרת שלי, ואם לא יתקנו אותי, אני חושב שאני המרצה היחיד שפה גם הרואה חשבון שלו נמצא. אני צריך להיזהר סמן, אני צריך להיזהר במספרים פה, מבחינת כל הדברים. אוקיי, אני מרקפת, בן 52, אב לארבעה ילדים, של אחד ביום אחד הוא מצטרף ליומיים בשביל ישראל במחתש, מומלץ, הייתי גם לפני שבוע בקטע אחר של המסלול. אני אחזור למסלולים אחרים, מסלולים העסקיים. מה שאני רוצה לדבר זה בעיקר, שמתקשר לדברים אחרים שאנשים דיברו, זה על העסקים וכושר הספיגה המנטלית. אנחנו כל הזמן שאנחנו בחיים, באירועים שונים ובעשייה שונה, מה שנקרא חוטפים כפו בדברים, והחוכמה היא להמשיך הלאה. אני אתחיל בחברה השנייה של לא סופטלו, זה אלפנוס, זו החברה שהיא חלוצה, הייתה בתחום של תרגום ופיתוח אתרים לערבית. הערבית שלי ממש פרפקט, היא מסתכמת בלגוע באף אחד, משהו בסביבות האלן וסאלן. זה מה שאני יודע בערבית. הייתי שותף לחברה שהייתה בין החלוצות בנושא של פרסום באינטרנט בשנת 98-99, והגעתי למסקנה שהאינטרנט וכל הדברים שבארץ טכנולוגיות רצות מאוד מהר, אבל מה, הערבית, כמו הרבה דברים בארץ, נשארת מאחור. ואז אני הצעתי לשותפים של החברה השנייה, בוא ניכנס לתחום, אמרו אותי, תעזוב אותך מהערבים, יש מספיק לעשות עם היהודים, אמרתי על הכיפאק, יש מספיק לעשות, תעשו. נפרדתי מהם, והתחלתי לפעול בנושא של, של האינטרנט בערבית בשנת 99, בשנת 2000 הקמתי חברה בעם שהיא הקימה את הפורטל הראשון בנושא של טכנולוגיות בערבית בעולם בכלל, עם עוד איזו שותפות שניסיתי לעשות עם פלסטינים, שהאינתיפאדה שפרצה לא פרצה בתיאום איתי, אז כל שתי בתי השקעות התכוננו להשקיע בנו, נפנפו לנו לשלום, והחלטתי שאני הולך לקדם את הנושא של האינטרנט בערבית בארץ. מסיבה פשוטה, חוק חופש המידע משנת 98, ערבית שפה רשמית, שיש הרבה שלא יודעים את זה, ויש כאלה שלא רוצים שזה יקרה, והתחלתי לרוץ, לשפשף סוליות, אני לבד, התחלתי לבנות צוות והתחלתי לרוץ, זה האופי שלי, לכוון גבוה לגופים גדולים ולחברות גדולות. לשמחתי, פגשתי יועץ ארגוני שאמר לי, מעולה שאתה מכוון גבוה, אבל מה, תכוון גם נמוך בשביל השמן בגלגלים, כי אתה תלך לגוף ממשלתי לחברה, לוקח לה שרשרת אישור פרויקט שיכולה לקחת חודשים, ולפעמים יותר מזה. ואתה הייתה שאתה שווה זהב, ואז במקביל הלכתי גם לעמותות, אתה נפגש עם בן אדם, שלום, שותים קפה, אוכלים עוגה, ואחרי שבוע כבר יוצאים לדרך עם פרויקטים קטנים, אבל בקלות. עכשיו, הייתה תקופה שזה התחלתי בדיוק באינתיפאדה, וכולם מאיפה נחתי עליהם ערבית ואינטרנט וכל הדברים האלה, התעקשתי ועברתי ממשרד ומחברה לחברה. אני אקצר פה מבחינת הדברים, כשהגעתי למצב שעשיתי את האתר בערבית למשרד מבקר המדינה, עשיתי אתר למשטרה, עשיתי על משרד לשיתוף פעולה אזורי, שנסגר שבועיים אחרי שהם שילמו לי על האתר, זה בסדר? והמשכתי הלאה, פרויקטים אחרי פרויקטים, כשאני מסביר לאנשים שתי דברים, לגופים הממשלתיים אני מסביר שכל אתר בערבית הוא בעצם אתר הסברתי למדינה. תעשו אתר שיעלה את כל החוקים של ביטוח לאומי, מישהו נכנס מבחוץ, רואה, וואלה, איזה תנאים סוציאליים יש במדינה, במקום אחר אין את זה. זה לגופים הממשלתיים בקטע הזה. ולחברות פרטיות, עשיתי משהו בסגנון שהיום עושים לגבי בעלי מוגבלויות, לא לבוא בשעה שבע, לא נזמין מקום, לא משלתי הזמנה, אפילו מוותרים על בעלי מוגבלויות, אתם מוותרים על פלג אוכלוסייה שהוא דובר ערבית, גם עם חלקה לימודי העברית, אבל מה? תפרגנו ללקוח שלכם בשפה שלו, רוב הסיכוי שהוא יגיע אליכם. ואז אספתי עוד לקוחות ועוד לקוחות פרויקטים. עד היום יש לי פרויקט של גדול של משרד הביטחון, אתר המידע בנושא מודיעין וטרור בשפה הערבית והפרסית, ואני כבר משרד הביטחון כבר שש שנים, ופה חוזרים לנושא של שירות ויחס אישי, גם מול מערכות גדולות. גם אם אתם עובדים עם מערכת גדולה מאוד, חפשו את הבן אדם הספציפי שמולו אתם עובדים, הוא בין מקבלי ההחלטות, תיצרו את היחס האישי, תיתנו את השירות הטוב, ואז התחלתי משרד הביטחון,
ספק יחיד, ספק מיוחד, ספק ייחודי, כל פעם הריחו לי את החוזה, מכרז, אופ, שלוש שנים. נגמר השלוש שנים, עוד פעם, חוזה מיוחד, נגמר החוזה הזה, העבירו אותי דרך איזו עמותה, עד היום שש שנים אני עובד שם, הם מרוצים, ואני מרוצה לא פחות בנושא הזה. המיקוד, נושא שאלו פה. תוך כדי עבודה הגעתי לכל מיני פרויקטים שאמרו לי, בוא תעשה תאילנדית, בוא תעשה אמרית, בוא תעשה רוסית, בוא תעשה אנגלית. חוץ מהמשטרה ועוד איזה פרויקט שזה עסקת חבילה, התעקשתי, אני עושה רק ערבית, גם במחיר שלא לקחתי פרויקטים. ובניתי לי את השם, בתור אחד שהוא מומחה לנושא של ערבית, התייעצו איתי או עם אנשים שלי, אני עבדתי עם חבר'ה, רובם חבר'ה ערבים שהשפת האם שלהם, רצו להקים את שער הממשלה בערבית, החבר'ה מנטווייז, ישבו איתי עם בן אדם שלי שנתן את הייעוץ, וכתבנו את הסדרי עדיפויות, מה יתרגמו קודם לשער הממשלה בערבית, כי ידעו שלנו יש את, את הידע הזה, לא היהודים שחושבים מה הערבי יעניין אותו בנושאים האלה, וזה חלק מהשירות שאנחנו נתנו, גם נושאים של, גם נושאים של, של ייעוץ. ושוב פעם, עם שירות שהלקוח ידע שיש לו כתובת והוא מקבל בדיוק את מה שהוא צריך. עכשיו, תוך כדי עבודה בחברה הזאת, היא שהתבססה רק על פרילנס. העבודה הזאת עברה פרילנס, החברה הזאת עד היום נמצאת, אני לא יודע משהו כאן יותר, פה ובלפטופ שלי, ועבודה עם פרילנס, אבל גם המערכת עבודה עם הפרילנס, הפרילנס הממוצע עובד איתי כבר 8 שנים. מבחינת השירות, מכירים אחד השני, זה כמעט אוטומציה. אני לא מודאג, והלקוחות שם מפנים אליו וקבצים וחוזרים, אני רק מנטל את התהליכים ולא צריך להגיד, להשקיע הרבה זמן בחברה. בזמן העבודה בחברה, אפרופו הזדמנויות, פנו אליי יותר ויותר אנשים על נושא של פיתוחים ומערכות ודברים אחרים, וזה הדליק לי את הנורה, בוא נבדוק את הנישה הזאת שנמצאת בין פרילנס שיכול לעשות capacity או רמה מסוימת של עבודה, לבין חברה שיושבת על מטרז יקר בקריית עתידים. אני, שהיה לי כבר ניסיון, ולא ציינתי את זה קודם, באלפנות בחברה לערבית, כבר המון שנים עבדנו ב-PHP, כן? ואז יכלנו לתת פתרונות זולים לכל מיני גופים שאם הם רצו מייקרוסופט, אתה יודע, מייקרוסופט אתה רוצה למקרר שלך חסרה מגירת ירקות, אתה רוצה מגירת ירקות, אומרים מצוין, קח את כל המקרר. במיוחד קחו 7-8 שנים אחורה, ועבדנו הרבה ב-PHP, ופנו לה יותר ויותר פניות בתחום הזה, לא רציתי לעשות סלט, נושא ערבית ואני בונה את זה, אמרתי אני מקים בנפרד בתוכנה שהתמחה בפיתוחי קוד פתוח, זה היה הטייטל הראשוני שלו, הרצתי כמה פרויקטים על החברה הקודמת, פחת חשבוניות, לא לרוץ ולהקים להקים את העסק על חברה חדשה, ושהתחלנו לעבוד בנושא של קוד פתוח, התחלנו בהתחלה PHP, לבנות לבד, ואז, איך אומרים, גילינו את אותו אור, נודע לי הנושא של דרופל, ואם אמרתי שהערבית, הידע שלי בערבית מסתכם באלן וסלן, הידע שלי בתכנות מסתכם בזה, שלפני איזה 15 שנה לקחתי ספר של HTML, בניתי דף, שאפשר גם ללחוץ על תמונה ויש אישור, ואמרתי, אוקיי, אתה לא מפגר, אתה מסוגל לזה, וזהו. בעמוד 8 בערך נעצרתי, כל אחד עם החוזקות והחולשות שלו, והתחלתי, באתי למתכנתים שעובדים איתי, תנו לי סיבה למה לא דרופל. תנו לי סיבה, אני לא אומר בכלום, תנו לי סיבה, אבל מה, בכתב, למה לא דרופל. לא מצאו סיבה ללמה לא דרופל, ודוב, נכנסנו לדרופל, זה היה מעבר בין הדרופל 5 לדרופל 6, אמרתי, אני לא יודע מה 5-6, אני אחורה לא הולך, אני הולך קדימה, נכנסנו ישר לדרופל 6, אכלנו הרבה קש עם פוסברה, יש פה רואה חשבון, שנתיים ראשונה עוד הפסדים, עכשיו אנחנו בשנה השלישית שזה עובר לרווחים, והיה לי ברור, כמו שבערבית, שאני מפוקס, ואז אני בונה משל, אני עובד בערבית במחירים היותר גבוהים בשוק, אני לאט, בסוגריים, מהר, מתמקד בכמה שיותר בדברים. אם בהתחלה כל מי שרצה, כל אתר, יאללה, לקחנו, 2,000 שקל, 3,000 שקל לקחנו, התקדמנו, עלינו ב-level של הפרויקטים, ויותר ויותר התמקדנו בתוך הקוד פתוח, בנושא של מערכות לניהול מידע וידע. עשינו מערכת מאוד יפה.
פה, אפרופו גליל, בקיבוץ דן, בחברת דנפל, מערכת שמנהלת את כל המידע והידע בארגון, חברה שעברה גלובליזציה, זאת מערכת שאנחנו עשינו להם את זה, ואם אני אומר על הפרויקטים הראשונים שאני אומר, שהיו לפני 3 שנים, והפרויקט שהולך לעלות עוד שבוע/שבועיים לאוויר, שהוא פרויקט שהוא בערך מבחינת ההיקף שלו, הוא פי 100, בגדול, כי המספרים פשוטים, הוא פי 100 יותר גדול מהפרויקט הראשון שעשינו. זה מערכת שהיא מנהלת מסמכים לחברות תעופה, כל הנהלים, יש לנו הרבה נושא של רגולציה שם, חברות לפעמים ממסגרות ונופלות ומעכבים להם פעילות, בגלל הנושא של רגולציה, הגשת המסמכים וכל הדברים האלה, אז זאת המערכת שאנחנו מעלים אותה. אפרופו עסקים, תבור כלכלה ופיננסית זכאי של התמ"ת, אנחנו בנינו לו את המערכת שמנהלת את כל הבקשות לעסקים קטנים מול הבנקים, מול התמ"ת וכל הדברים האלה. כל הדברים שעשינו, צוות של 4 אנשים עם יחס אישי ללקוח, היזם של הפרויקט של חברות תעופה, הוא בעצמו קברניט בחברת תעופה, הוא סיפר, חוץ מכן שפניתי אליכם, פניתי לעוד 4 חברות, אתם, איך אומרים, הוא אמר את זה, איש צבא לשעבר, אתם הכי חתרתם למגע, אתם יזמתם להיפגש איתי, לא הסתדר לי להגיע אליכם, אז קבעתם איתי במחלף קיסריה, שרק נראה את הפרצוף. העמדה שאני אוהב לאנשים תמיד אגיד, נשלח לך כמה רולים של פאקס שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה, ג'יגה של מיילים, בואו קודם נראה את הפרצוף של אחד של השני, משם הדברים התגלגלו, תודה, משם הדברים התגלגלו, ואחרי שחתמתי איתו את ההסכם, הוא אומר לי, בואי איתך גלוי. התחלתי עם 4, ירד 1, עוד 1, נשארו אתה ועוד 1 או 2, בשלב של הצעת המחיר, כבר מאחרים לא ביקשתי הצעת מחיר, כי היה ברור לי שאני רוצה לעבוד איתכם, עם כל הערכים המוספים וכל השירות שנתתם. עכשיו, עם הזמן הקצר שיש לי, בעסקים וגם היום צריכים להיות מוליין, צריכים להיות מוליין עם בנקים, צריכים כל מיני דברים. מה שחשוב מאוד זה כושר הספיגה המנטלי. יכול לצאת מישהו שאבא שלו נתן לו 1,000,000 שקל, כן? הפסיד 100,000 שקל, הוא כבר מתוסכל, הוא כבר מבואס, כן? נשאר עוד 900,000 שקל, אבל הוא ירים את הידיים. כסף זה לא הפואנטה, כסף זה דבר שעוזר. החוכמה היא שכל פעם לפעמים אתה רואה את היעד, או כמו שרואים לפעמים בסרטים שאפשר עכשיו, הוא בא לקחת את הכובע, והופ, הכובע בורח לו, לא. הרבה פעמים זה בנושא של יזמות, אבל אם הולכים בנושא של התמדה, ומאמינים במה שעושים, ובאים מתוך, מעבר לצד הטכנולוגי, באים מתוך אהבת אדם, באים מתוך זה שאחד הדרייברים שלי, כן, זה ליצור כמה שיותר מקומות עבודה בגליל. בלוקס עשו כתבה על תעסוקה בפריפריה, פנו אליי, אמרו לי, שמענו שאתה משוגע, אתה לא קולט אנשים ממקומות אחרים, רק מהגליל. אני מקריית ים, לא לוקח אנשים, לא עזוב כלום. שעלו על הרכבת, שייסעו למטעם, לא קולט אנשים, רק מהגליל. אני אשלם לבן אדם יותר נסיעות, בחור צעיר ממושב עבדון, ולא ייקח מישהו שהוא חצי זמן נסיעה, כי אני רוצה שיהיה כמה שיותר מקומות בגליל, לתת לכמה שיותר אנשים סיבה לקום בבוקר ולעשות תעסוקה שתהיה ליד הבית. אני גם עמית מרכז האש של מנהיגות סביבתית. זה חלק מהדברים שלא צריכים לשרוף דלק, לא צריכים לבלות בפקקים של לא ביוזמת באיילון כדי שיהיה לה רעיונות. שמעתי שאתם בכוונה קיביתם אוטו, אישרתם אותו שיהיה לכם רעיונות. פשוט מאוד לעבוד קרוב לבית, לעשות דברים יפים. כמו שאמרתי, או מי שציין פה, האופי של האנשים באמת סביב הכל פתוח זה של אופי של שיתופי פעולה, וכל יזם שירצה שילמד מהניסיון שלי, שיש בו ים של פשלות של טעויות, אבל עם הזמן והניסיון יש פחות טעויות, והטווח שלהם הולך ומצטמצם. חבר'ה, אני חייב להגיד משהו אחד. מי שרוצה לדעת את הדרך, שיעיז. תמיד יהיו סיבות לא לצאת לדרך, וכמו שאני אוהב להגיד, אם תירוצים מעולים, אבל ממש מעולים, עושים עסקים גרועים. אז צאו לדרך ותנסו ובהצלחה.